רגע. המזרונים מחוץ לטס, זאת אומרת, הם לא עושים את זה שנץ. מהצהריים. מה שאתם רואים גם בסדרנים... נטבח אל מחבלים. פה יושבים מחבלים רוצחים, חלקם רוצחים, כולם מיהודה ושומרון. שימו לב איך כולם נרתעים עכשיו. זהו, לא לחצות. ואלה רצו נטבח אל יהוד. זה הכלא שממנו כולם מפחדים. תגיד, כמה דם של מחבלים שחית היום?